אם אתם עצמאים ויש לכם עסק משלכם, תוכלו לפרסם אותו כאן בגוגל ולקבל חשיפה גדולה יותר, להגיע ללקוחות נוספים. וכשיחפשו את העסק שלכם בגוגל, יוכלו לקבל את כל המידע. בדוגמה הזאת אני ארשום את העסק שלי. הקישור לאתר יהיה לכם למטה בתיאור, אפשר להיכנס מכאן, אני רוצה לנהל, או כאן למעלה. אז קודם כל שואלים אותנו, מה העסק שלנו? שם העסק. אז אני אקליד את העסק שלי. אני לוחצת כאן, יצירת עסק בשם זה. אז עכשיו אנחנו יוצרים את הפרופיל, ואנחנו ממשיכים למלא את הפרטים. בכל מקום שיש כוכבית, זה אומר שחייבים למלא את המידע. אז תקבעו לעצמכם את הקטגוריה שמתאימה לעסק שלכם, לאופי העסק שלכם, ולוחצים כאן על הבא. וכאן שואלים אותנו, האם אנחנו רוצים להוסיף את המיקום של העסק? האם יש חנות או משרד או מקום מסוים שאנשים יכולים להגיע אליו? אז זה יופיע בצורה כזאת. אנשים שיחפשו את העסק שלנו, יראו את הכתובת ויראו איפה זה נמצא במפה. לי אישית זה פחות רלוונטי, אז אני אסמן לו. ועושים הבא. השאלה הבאה שלנו, באיזה אזור אנחנו נותנים את השירות? אם למשל יש לכם פיצריה בגבעתיים, ואתם עושים משלוחים גם לערים מסביב, אז אתם יכולים לציין את זה. כתוב כאן שתמיד אפשר לשנות ולהוסיף אזורים. וממשיכים ועושים הבא. וכאן שואלים אותנו, באיזה אזור, באיזו מדינה אנחנו נמצאים? איפה העסק שלכם נמצא? וכאן אנחנו יכולים להוסיף את הטלפון ואת כתובת האתר, אם יש לכם אתר. חשוב לציין שמה שתקלידו כאן יהיה גלוי, וזה מה שאנשים יראו כשהם יחפשו את העסק שלכם. לי יש אתר אינטרנט, אז אני אקליד את כתובת האתר, ואני ממשיכה ועושה הבא. כאן מציעים לנו לקבל עדכונים והמלצות לקידום העסק. אני חושבת שכדאי, אז אני מציעה לסמן, וממשיכים. בשלב הזה מבקשים מאיתנו לכתוב את הכתובת שלנו, כדי שגוגל יוכל לאמת שאנחנו באמת אנחנו, שאנחנו באמת בעלי העסק. וכתוב לנו כאן שהכתובת הזאת תהיה מוסתרת מהציבור. תבדקו שאין לכם טעויות ותלחצו על הבא. וכאן יש תיבה להקליד את שם איש הקשר. מי יקבל את הגלויה? למי היא מיועדת? אז כמובן כל אחד יכתוב את השם שלו. כאן למטה יש את הכתובת שלכם, מה שהקלדתם קודם. אם תרצו לשנות אותה, יש לכם כאן אופציה, עריכת כתובת. וזהו, בעיקרון לוחצים כאן על שליחת דואר. למרות שיש כאן למטה אפשרויות נוספות, אני מציעה למלא את הפרטים האלו ופשוט לחכות לגלויה. וכאן אומרים לנו, הגלויה בדרך. גלויה עם קוד אימות והמשך הנחיות תגיע אלייך בעוד 20 ימים. אז אנחנו לוחצים כאן להמשיך. בשלב הזה אנחנו כותבים איזה שירותים אנחנו נותנים בעסק. אז אני אעשה למשל שיעורים למבוגרים. ברגע שיש כאן וי, זה אומר שבחרתי. ייעוץ קריירה לא רלוונטי, אז אני לא מסמנת. אבל אני אלחץ כאן למטה כדי להוסיף שירות מותאם אישית. אז אני הוספתי כאן את השירותים האלו, כמובן תכתבו מה שרלוונטי לעסק שלכם. בקצה של כל שורה יש את סמל פח האשפה. אם אתם רוצים למחוק משהו, אז פשוט תלחצו וזה יימחק. אחרי שמסיימים, לוחצים על הבא. וכאן אנחנו קובעים את שעות הפעילות. אז אני סימנתי למשל יום ראשון. אז עכשיו אני צריכה לקבוע את שעת הפתיחה ואת שעת הסגירה. אם יש יום מסוים שהעסק שלכם פתוח גם בבוקר וגם למשל בשעות הערב, אתם יכולים לעשות הוספת שעות. פה שואלים אותנו, האם אנחנו רוצים לאפשר ללקוחות שלנו להעביר לנו הודעות?
דרך גוגל, ללא תשלום. אני אשאיר את זה כמו שזה, ואני עושה הבא. במה אנחנו עוסקים? אפשר להוסיף גם תמונות של העסק. זאת התמונה שאני הוספתי, זה הלוגו שלי באתר שלי, ואני עושה הבא. כאן יש לנו מתנה מגוגל. גוגל נותנים לנו שובר פרסום בשווי 300 שקלים כדי לפרסם את העסק שלנו בשירות שנקרא גוגל אדס. שירות של יצירת מודעות פרסום. בעל העסק משקיע כסף כדי לפרסם את העסק שלו, שזה נושא בפני עצמו. אם אתם יודעים להשתמש בזה, אתם יכולים לעשות כאן מימוש השובר. כרגע אני לא נכנסת לנושא הזה, ואני עושה דילוג. הדף העסקי שלנו כמעט מוכן. אנחנו יכולים להמשיך לבצע שינויים ולעדכן את כל מה שכתבנו, ואנחנו צריכים לחכות לגלויה. אז בואו נעשה המשך. זה בעצם העמוד לניהול פרופיל העסק. כאן אפשר לשנות, לעדכן, להוסיף ולמחוק מידע. רק אחרי שנקבל את הגלויה בדואר ונבצע את האימות, נוכל לראות, וגם אחרים יראו, את פרטי העסק שלנו בגוגל, כשהם יחפשו את העסק שלנו. כשאני אקבל את הגלויה, אני אחזור לכאן. ואני אראה לכם איך לאמת.